ביקשו ממני בתור חברה, וחברה לתזמורת או ככה בשנים, משנות ה-70, להגיד משהו על מיכה. עכשיו, בתור ויולנית, אחרי ששמעתי את הדביסי הזה, אני חייבת להגיד שלא תחשבו שזה כזה דבר קל לנגן את זה. זה מפתח לגמרי אחר, זה מנעד לחלוטין, הוא היה צריך ללמוד לקצר את המרחקים בין האצבעות, והחלטתי לקרוא לו מיכה להטוטן. עכשיו הוא להטוטן, גם בגלל שאני לא יודעת אם אנשים כאן מבינים שהוא יכול כל דבר לעשות. היו לנו מקרים בתזמורת, בזמן נגינה של חזרות, איזשהו כלי לא נכנס, מיכה מנגן את הצליל, הוא יודע את כל הפרטיטורות בעל פה, אם שני כלים לא ניגנו, אז הוא מנגן פתדים כחולים. אז בחלילה לא להפסיד. היכולת שלו, הכל ללמוד בעל פה, היא, אני חושבת שהוא פשוט יודע הכל בעל פה. את הדביסי לא ניגנת בעל פה, אני מתפלט. היינו פעם בקונצרט חמישייה של, גם מנחם נמצא פה, חמישייה של מוצרט באיזה מקום, וכמה דקות לפני הקונצרט הוא אומר, שכחתי את התווים בבית, מה עושים עכשיו? צריכים לעלות אל הבמה, הוא אומר, אל תדאגו, הוא ניגן ארבעה פרקים, 35 דקות, הכל בעל פה וכל התווים היו. שתבינו את הגאוניות, לא, זה באמת בן אדם יחיד בנינו. עכשיו, התזמורת היו שני קוריוזים, אני חייבת לספר. פעם אחת לא הגיע משמייסקי בזמן, וכל מה שנשאר זה לקונצרט עצמו, אז מטה אמר, בוא נעשה חזרה בלי צ'לו. כאן מיכה שם את הרגל של הצ'לו על הפודיום, אתה זוכר? ניגן שלמה של בלוך, שבא מייסקי, ממש אמרנו, חבל שהזמינו אותו. עכשיו, אותו סיפור קרוב היה עם היינריך שיף, שהרגיש מאוד לא טוב, עם קונצ'רטו של אלגר, הרגיש ממש לא טוב, הגיע הקונצרט האחרון בירושלים, והוא אמר, אני לא מסוגל לנגן את זה, מיכה בבוקר הייתה לו בכלל הקלטה, הוא ניגן קונצ'רטו של אלגר, לא ביטל את ההקלטה, אתם מבינים קונצ'רטו של אלגר מה פירוש, בקורא שלו ארבעה פרקים, ניגן הבן אדם בירושלים מבנייני האומה כמו גדול. זה האיש. מה שכן, כשאני אמות, תבואו לשבעה, כי שם ילכו המון סיפורים.